שלום וברכה מוריי ורבותיי. אדם שלא יודע שהיום שבת ולכן חילל אותה. או שלחילופין יודע שהיום שבת, רק שהוא לא יודע שהמלאכה הזו אסורה בשבת, גם הוא חייב קורבן חטאת. כל אחד מהשניים מתחייב באותו קורבן, אבל לא באותו מספר קורבנות. כי מי שלא ידע שהיום שבת, מתחייב קורבן אחד על כל שבת שהוא לא ידע שהיום זהו יום שבת. לעומתו אותו אחד שידע שהיום שבת, רק שלא ידע שאותה מלאכה אסורה, הוא מתחייב על כל מלאכה ומלאכה. למה? כי זה האדם שחזר בו ולמד את ההלכה הנכונה, הוא למד שכל מלאכה בפני עצמה הייתה איסור. הוא בעצם חזר בתשובה על כמה איסורים שהוא עבר. לעומתו חברו שלא ידע שהיום שבת, הוא חזר בתשובה על דבר אחד שהוא לא ידע, על היום שהוא יום השבת. יש בזה הסתעפות, יש בזה פרטים ופרטי פרטים, ויש בזה אפילו מחלוקות. אבל שימו לב טוב, זה אומר שאותו אדם יכול להיות דומה לאדם שיושב לימינו או לשמאלו, אבל כל אחד מהם ברמה אחרת. כל אחד מהם בצורה אחרת, וכל אחד מהם שב בתשובה אחרת. מה מחלק ביניהם? דבר אחד בלבד, הידיעה, ההבנה. ההבנה וההבחנה שהיום הוא יום מסוים, והמלאכה הזו היא מלאכה שאסורה ביום הזה. נער בר מצווה, אם כאשר הוא חוגג את בר המצווה שלו, הוא נשאר חסר דעת וחסר ידיעה, כמו שהוא היה בגיל 10, 8 ו7, הרי שהוא לא השתנה באמת, הוא גם לא התחייב באמת. הוא יהפך להיות כמו אותם שוגגים שלא יודעים מה מותר ומה אסור. מה מבדיל בין נער מלפני גיל בר מצווה לאחריו? ההבנה והידיעה, שהוא יודע, אני גדול ואני מחויב ואני כבר עכשיו כמו אחד מגדולי ישראל בכל גיל. את ההבנה הזו אנחנו מחדירים לחתן, ולכן גם עורכים מסיבה גדולה, ומביאים חברים ומשפחה, עושים לו טראומה חיובית שמסבירה לו, עד היום היית ילד, מהיום אתה מבוגר. ברוכים תהיו.